ערב טוב לכולם. חודש אלול זה בדיוק הזמן שהכי מתאים לדבר על התחדשות, התחדשות גם בחיים שלנו, וכמובן גם התחדשות בחיי הנישואין, התחדשות באהבה. חודש אלול זה חודש שהוא מסוגל ומיוחד לעניינים של זוגיות ונישואין. כתוב שזה החודש הכי הכי טוב להתחתן בו. בעבר, רבי כבר ביטל היום את הדברים האלה, אבל בעבר היו כל מיני תאריכים מסוימים ותקופות מסוימות בחודשים שבהם מתחתנים, בהם לא מתחתנים, אבל חודש אלול זה חודש שכל כולו חודש הרחמים והסליחות, זה חודש שמאוד בי"ג מידות הרחמים, י"ג בגימטריה אהבה, גם אלול במספר קטן, אם אנחנו הופכים את כל המספרים לאחדות, אז גם אלול במספר קטן זה בדיוק. יוד ג' שזה אהבה, זה החודש הכי הכי מתאים לחתונה, וחודש של אהבה זה החודש הכי מתאים לדבר על זוגיות, ובעיקר גם על התחדשות בזוגיות, התחדשות בחיי נישואין. ראשי תיבות הכי מפורסמים של חודש אלול, גם רומזים לפסוק של אהבה גדולה בשיר השירים, שזה הפסוק אני לדודי ודודי לי. יש כמה וכמה ראשי תיבות, אבל אלה ראשי תיבות אולי הכי משמעותיים. אני לדודי ודודי לי, ראשי תיבות שהכי מסמלים את חודש אלול, וגם הכי מסמלים את האהבה הגדולה שיש בחודש אלול בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. וגם אני לדודי ודודי לי, בעצם בשיר השירים אנחנו כל הזמן חיים את הנמשל של שיר השירים, אבל יש פה גם את המשל. שיר השירים הוא סיפור אהבה. הוא סיפור אהבה, במשל זה סיפור אהבה אנושי, והנמשל זה הסיפור אהבה בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. איפה האהבה הזאת נמצאת בקשר, בעניין של חודש אלול באופן כללי? שאומרים אני לדודי ודודי לי, אומרים שחודש אלול זה הזמן הכי מתאים לעבודה של תשובה מאהבה. לחזור אל הקדוש ברוך הוא זה חודש של חשבון נפש, של תשובה אל השם, וזה החודש שבו הכי מתאים לחזור לתשובה מאהבה. תשובה לעבודת השם מתוך אהבה, זאת עבודה שמדגישה עד כמה אנחנו, הרעיה, כל שיר השירים, זה מדבר על הדוד והרעיה, וזאת תשובה שהיא מדגישה עד כמה אנחנו, הרעיה, כמה אנחנו מתמסרים לדוד, כמה אנחנו קשורים לדוד, כמה אנחנו קשורים לקדוש ברוך הוא. אבל את התשובה הזאת בחודש אלול, צריך גם להגיד שחודש אלול זה בדיוק גם הזמן לעשות תשובה בעניין של אהבה. לעשות תשובה בתחום של אהבה בין איש לאשתו. זה קשור כמובן גם למזל של חודש אלול. המזל של חודש אלול הוא מזל בתולה. עיקר העניין של בתולה זה החזרה, לחזור לנקודת ההתחלה, לתחילת חיי הנישואין, לתמימות המיוחדת בחיי הנישואין, וגם בעבודת הנפש של האדם. כמובן, לא צריך להצטמצם לימים של חודש אלול, להתחדש כמו שיהודי תמיד צריך לעבוד את השם באהבה, אז יהודי גם צריך באמת תמיד להתחדש בקשר הזוגי בינו לבין אשתו, והקשר הזה שבין חודש אלול והעבודה המיוחדת של חודש אלול חיי הנישואין, זה מלמד אותנו שצריך באמת תמיד לחזור בתשובה, שיהיו כל ימיך בתשובה, שגם בחיי הנישואין צריך כל הזמן להתחדש. אני מקווה בעזרת השם שבשבועות הקרובים ננצל עוד את השבועות שנשארו לנו בחודש אלול, לדבר באמת על כל מיני ראשי תיבות של חודש אלול, ועל העניינים של חודש אלול, אבל היום בעיקר נדבר על הנקודה של אני לדודי ודודי לי, וגם על פסוק שיש נגדו. יש בשיר השירים פסוק אחד, שזה הפסוק של חודש אלול, אני לדודי ודודי לי הרועה בשושנים, שדהיינו הפסוק הזה, אדמור הזה כן דורש בליקוטי תורה, שיש כאן התערותא דלתא, את ההתעוררות מלמטה, אני לדודי, אנחנו מתעוררים אל הקדוש ברוך הוא, ההתעוררות שלנו מלמטה מעוררת את ודודי לי, שהקדוש ברוך הוא מתעורר כלפינו. אומר אדמור הזקן שאני לדודי זה שייך במיוחד לחודש אלול. זה חודש שבו אנחנו מלאים בהתעוררות, בהשתוקקות ובשאיפה אל הקדוש ברוך הוא. ודודי לי זה כבר העבודה של ראש השנה, עשרת ימי תשובה, יום הכיפורים, שאז הקדוש ברוך הוא פונה אלינו. אומר אדמור הזה, כן, איך נוצרת בדיוק התערותא דלתתא, ההתעוררות מלמטה של אני לדודי, שמעוררת אחר כך את ההתעוררות מלמעלה של השם. אז הוא אומר,
חייבת להיות התעוררות מלמעלה ראשונית, שהיא מעוררת את ההתעוררות מלמטה שלנו, אתה אני לדודי. שזה נרמז במילים הרועה בשושנים, כתוב בספר הזוהר, שכמו שלשושנה יש י' ג' עלים, ככה יש י' ג' מידות רחמים. אז מה מעורר אצלנו את ההשתוקקות להשם, את האני לדודי שלנו? מה שמעורר את זה אצלנו זה גילוי י' ג' מידות הרחמים שהקדוש ברוך הוא מגלה אלינו, זה המלך בשדה, המשל המפורסם של המלך בשדה. בשיר השירים עצמו, לפני הפסוק אני לדודי ודודי לי, הרואה בשושנים, יש פסוק דומה אבל הפוך. מה הפסוק השני, הפסוק שהוא לפני כן? זה יש לפני כן עוד כתוב, דודי לי ואני לא. מה זה דודי לי ואני לא? זה שיש התעוררות מלמעלה של הדוד, הקדוש ברוך הוא מתעורר כלפינו, וכתגובה להתעוררות של השם אלינו, אנחנו מתעוררים כלפיו. כתוב שזה עבודה של חודש ניסן, דודי לי ואני לא, זה עבודה של חודש ניסן. מה קורה בחודש ניסן? בחודש ניסן יש התעוררות של הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא מתגלה אלינו, וגואל אותנו, נגלה עליהם מלך, מלכי המלכים וגאלם, עם ישראל כביכול לא מוכן, פתאום יש איזה גילוי שכינה, במורה גדול זה גילוי שכינה, הקדוש ברוך הוא מתגלה לעם ישראל, והוא גואל אותנו, דורשים על זה בחסידות ביטוי אחר משיר השירים, מושכני, אחריך נרוץ, הביאני המלך הדרב, שמושכני, זה הגאולה ממצרים של הקדוש ברוך הוא, איך שאנחנו מושך אותנו, מוציא אותנו מתוך ההשפעה והזוהמה של מצרים, אחר כך אנחנו בכל ספירת העומר, אנחנו אחריך נרוצה, אחרי שהקדוש ברוך הוא הדודי לי, השם מעורר אותנו, פתאום יש אני לא, אנחנו משתוקקים אליו בחזרה, זה אחריך נרוצה, בספירת העומר, ואחר כך הביאני המלך חדריו, נגילה ונשמחה בך, זה כבר במתן תורה, יום חתונתו ויום שמחת ליבו. בכל אופן, אז הפסוק אני לדודי ודודי לי, הרואה בשושנים, זה פסוק של עבודה של חודש אלול, התעוררות שלנו כלפי הקדוש ברוך הוא, שהיא מעוררת התעוררות חזרה של השם כלפינו. העבודה של חודש ניסן היא עבודה הפוכה לגמרי. דודי לי, הקדוש ברוך הוא מתעורר כלפינו, הוא בא אלינו, הוא נגלה אלינו, וכתוצאה מההתעוררות של הקדוש ברוך הוא אלינו, אנחנו מתעוררים אליו בחזרה. העבודה של התערות הדלתת, החזל אומרים בפרשת תזריע, אישה כי תזריע וילדה זכר, אז אומרים שאם אישה מזרעת תחילה, יולדת זכר. אם יש קודם כל התעוררות אצל האישה לפני הזיווג, אז הלידה היא לידה של זכר. ואם יש התעוררות קודם של הזכר, לפני ההתעוררות של האישה, אז הלידה היא לידה של נקבה. בחסידות מובא שזה הסוגים של הגאולה שיש. גאולת מצרים היא גאולה של בחינת נקבה, ככה לכן נשארו אז שירה, יש לנו שירה, שירה חדשה, שיבחו גאולים, זאת אומרת, הייתה התעוררות מצידו של הקדוש ברוך הוא קודם כל, ואחר כך היה דודי לי, הקדוש ברוך הוא התעורר כלפינו, ואז היה אני לא, אנחנו התמסרנו לקדוש ברוך הוא, ההתעוררות שהשם התעורר כלפינו, עוררה אותנו אליו, ואז הגאולה שהייתה, זאת היא גאולה של גאולה שהיא בחינת נקבה, זאת גאולה שיש אחרי הגלות. לעומת זאת כתוב שלעתיד לבוא אנחנו נשיר שיר חדש, שהגאולה העתידה היא גאולה של בחינת זכר, היא גאולה שתבוא מזה שיש אישה מזרעת תחילה, דהיינו עם ישראל מתעורר ומתמלא בחשק ורצון לקדוש ברוך הוא, יש המון אני לדודי, ואחר כך השם מתמסר אלינו, אחרי אני לדודי שלנו, אז יש ודודי לי, השם יתברך מתמסר אלינו, ומתוך הזיווג הקדוש הזה בין עם ישראל, הקדוש ברוך הוא זיווג שתחילתו בהתעוררות גדולה של עם ישראל, התעוררות מלמטה, אז זה אישה מזרת תחילה יולדת זכר, יש גאולה שנשאיר עליה שיר חדש, שזאת היא הגאולה העתידה, גאולה שלמה שאין אחריה גלות. ננסה קצת להסתכל מה זה הלי ולא הזה. בפשטות כשאני אומר, דודי לי ואני לא, מה זה שאני לא? שאני מתמסר אליו לגמרי, זה 100% התמסרות. אבל דווקא לפסוק של חודש ניסן על דודי לי ואני לא, אז רש"י מפרש לנו פירוש שנראה קצת הפוך, נקרא את הפירוש של רש"י. רש"י אומר ככה, דודי לי ואני לא. הוא כל צרכיו טבע ממני, ולא ציווה אלא לי. אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, אתה את כל מה שהקדוש ברוך הוא רצה, הוא ציווה לנו,
הוא לא ציווה לאף אחד אחר, כל מה שהוא רצה הוא ביקש מאיתנו, עשו פסח, קדשו בכורות, זה כל הציוויים שהיו סביב מתן תורה, וסביב יציאת מצרים, עשו משכן, הקריבו עולות, והוא לא טבע מאומה אחרת, הוא טבע את זה אך ורק מאיתנו. אז אם דודי לי, אם הקדוש ברוך הוא את כל מה שהוא רוצה מבקש ממני, אז גם אני, ואני לא. גם אני, כל צרכיי טבעתי ממנו ולא מאלוהים אחרים. זה פתאום נראה לנו מן משהו אחר, מן איזו התחשבנות קטנונית כזאת, שהשם, הקדוש ברוך הוא את כל המצוות הוא מבקש ממני, הוא לא מבקש מאף עם אחר לעשות את כל המצוות, אז גם אני אבקש רק ממנו. גם אני אתבע רק ממנו ולא מאלוהים אחרים את כל המצוות. זה הכל נראה לנו פה, אנחנו יודעים שבזוגיות הדבר הכי גרוע שיכול להיות זה אגו, זה ישות. וכאן זה נראה פה מן איזה בדיוק איזו התחשבנות כזאת. אני חושב, מה זה להתמסר? מה זה דודי לי ואני לא? שאני אומר, אני לדודי. זאת אומרת שאני מסור לדודי, אני זורק את עצמי, שם את עצמי בצד, אני מבטל את הישות שלי, את האגו שלי. אבל מצד שני, שאני כאילו תובע, אני אומר, הקדוש ברוך הוא תובע ממני, הוא תובע ממני לעשות פסח ולקדש בכורות, ולבנות משכן ולהקריב עולות, אז גם אני אתבע ממנו. זה נראה פתאום איזו התחשבנות, זה נראה שעושים פה כאן משחקי כוחות, הורדת ידיים. זה רק נראה טיפוח של האגו ולא ביטול הישות. איך אפשר להבין את הדבר הזה? זה מין איזה סוג של אמירה להגיד, הוא דורש רק ממני, אז אני גם דורש רק ממנו. זה ממש נראה איזה סוג של קשר אינטרסנטי, נראה משהו מאוד מאוד קטנוני, כל מיני התחשבנויות כאלה. לחשוב על כל נגיד לחשוב על איש ואיש, על שני בני זוג, ואז הוא אומר לה, תשמעי, אני רוצה שרק את תעשי את זה, כי את ביקשת ממני שאני אעשה, אז אני מבקש ממך. אני לא רוצה שאחד הילדים יעשה, רק את תכיני לי. את אתמול ביקשת ממני שאני אשטוף כלים, אז אני מבקש ממך שאת תכיני לי היום ארוחת בוקר. זה נראה ממש, ממש משהו קטנוני. בהלכה יש כל מיני מלאכות של חיבה שכתוב שזה רק האישה עושה לבעלה, גם אם יש לאישה ולאיש, גם מביא עוד מבית אביה כל מיני שפחות, גם יש להם מצב הכלכלי שלהם הוא טוב ויש להם אפילו הרבה עובדים ומשרתים, יש דברים שהאישה עושה רק לבעלה. מזה אנחנו יכולים בעצם להסתכל על כל סוג של בקשה שיש בחיי הנישואין. הרבה פעמים מישהו מבקש משהו, אני יכול לבקש מאשתי שתכין לי קפה או שתעשה איזה משהו, אשתי תבקש ממני שאני אסדר איזה משהו. הבקשות האלה בחיי הנישואין, לפעמים אפשר להסתכל עליהם באמת בצורה שיש לי כל מיני צרכים, ואת אשתי צריכה למלא את הצרכים שלי, או אתה האיש שלי, אתה צריך למלא את הצרכים שלי. אבל אפשר גם מההלכה הזאת שאומרת שיש כל מיני מלאכות של חיבה, שזה רק האישה עושה לבעלה, אז אפשר באמת להבין שזה שאני רוצה שדווקא אשתי תעשה דברים מסוימים, ולא אף אחד אחר, או שיש דברים שאולי אשתי רוצה שדווקא אני אעשה דברים מסוימים, ושאף אחד אחר לא יכול, אולי מישהו אחר יכול לעשות, אבל אשתי רוצה שדווקא אני אעשה את זה, או אני רוצה שדווקא היא תעשה את זה. אפשר לראות בדבר הזה באמת סוג של חיבה גדולה בין בני הזוג, זה יכול להיות ממש איזה ביטוי של חיבה, זה שאני מבקש ממך משהו, זה יכול להיראות כמו איזה משהו אינטרסנטי שאני רק רוצה למלא את הצרכים שלי. אבל אפשר להסתכל על זה באמת כצורה שיש פה חיבה מאוד מאוד גדולה. ואז ממילא, זאת אומרת, זה לא שאני אוהב אותך בגלל שאת ממלאת את הצרכים שלי. להפך, אני מבקש ממך שאת תמלאי את הצרכים שלי בגלל שאני אוהב אותך. אני יכול אולי לבקש את זה ממישהו אחר, אולי אפילו לעשות את זה בעצמי. אבל אני מבקש את זה אך ורק ממך בגלל שאני אוהב אותך. ממילא, יש לנו פה איזה סוג של, זה בסך הכל מין איזה תירוץ, אני רוצה לדבר איתך על משהו, אני רוצה להתחיל איתך, אני רוצה להתחיל עם אשתי, אז אני מבקש את זה טובה, אני מבקש אולי תוכלי בבקשה להכין לי כוס תה, אולי תוכלי בבקשה לעשות איזה דבר. אמר לי הרב יהודה הרשקוביץ, מצווה להגיד דבר בשם אומרו, אז הוא אמר שהייתה לו פעם התבוננות על זה שאנחנו מבקשים בעוד ראש השנה ועשרת ימי תשובה, מבקשים אבינו מלכנו, ונראה שיש שם איזה רצף של בקשות מוזרות שחוזרות על עצמם, סלח, כל מיני בקשות, גם בתחום הסליחה והמחילה, וגם בתחום הגשמי, בקשות שנראות שחוזרות על עצמם, זה קצת מוזר כל האבינו מלכנו הזה, וחוזרים על זה בכל תפילה, חוזרים על זה, גם בשחרית וגם במנחה, חוזרים על זה בכלל ביום הכיפורים, כל הזמן חוזרים על זה בכל תפילה, על האבינו מלכנו. אז הוא אמר שהוא התבונן בזה, שלפעמים זה נראה, הוא מרגיש, העיקר פה זה אבינו מלכנו, כמו איזה
ילד שרוצה משהו מאבא שלו, עכשיו נמצא במיטה, השכיבו אותו לישון, הוא רק רוצה עכשיו את הקשר עם אבא, אז הוא אומר, אבא, אז הוא אומר, כן, אז הוא אומר, אתה יכול בבקשה להדליק לי את האור במסדרון? אז הוא אומר, אבא, כן, אני צמא, אתה יכול בבקשה להביא לי מים לשתות? זאת אומרת שהצורך, הבקשה זה רק תירוץ. עיקר מה שהילד רוצה, הוא רוצה את הקשר עם אבא שלו, אותו דבר גם בנקודה הזאת של מה שאנחנו לומדים, את כל, מה ש, את כל הצרכים הוא טבע רק ממני, ואני טובע את כל הצרכים ממנו, שעם ישראל אומר לקדוש ברוך הוא. זה שהקדוש ברוך הוא טובע רק ממני, לשמור מצוות, אדרבה, זה רק מראה כמה הוא אוהב אותי. וממילא, האהבה של הקדוש ברוך הוא, יש דודי לי, זה רש"י על פסוק דודי לי. אני רואה שדודי לי, דיינו שדודי, הקדוש ברוך הוא את כל מה שהוא רוצה, הוא תובע רק ממני, כי הוא אוהב אותי. זה מעורר אצלי בחזרה את האהבה כלפיו, ואני לא, גם אני מבקש את הכל רק ממנו. למה? כי גם אני אוהב אותו בחזרה. עדיין צריך קצת, הזכרנו את האבינו מלכנו, בתיקוני זוהר, שיש נוהגים לקרוא את התיקוני זוהר בחודש אלול, אז כתוב שם שהכלבים הזה עם נפש, לא ידעו סובה, כתוב שם שלהלוקה שתי בנות, אז רואים שהכלבים צובחים להלוקה שתי בנות, איך קוראים להם? הב, הב, תן, תן, כתוב שהכלבים הם צובחים הב, הב, זאת אומרת, ומובא שם ממש, הנוסח שמובא, זה ממש נוסח שמופיע גם באבינו מלכנו, זאת אומרת, יכולה להיות מציאות, שבקשת הצרכים שלי, אז היא כמו שזור כל זה, כמו נביחה של כלבים, שאומרים, הב, הב, תן, תן. זה מצד אחד יכול להיות משהו לא בסדר בבקשת צרכים, מהצד השני, מה זה תפילה, מה הגדר ההלכתי של תפילה, הרמב״ם אומר, מה זה מצוות תפילה מן התורה, זה בדיוק בקשת צרכים. אני צריך משהו, אני מבקש מהקדוש ברוך הוא. בשביל להישב את זה צריך לבוא ובאמת להגיד שאיזה תפילה היא תפילה טובה ואיזה תפילה היא תפילה לא טובה, תפילה פגומה. אם באמת כל המטרה בתפילה שלי היא אך ורק שאני בסוף אשיג את הצרכים שלי, את מה שאני צריך, אני מתפלל לקדוש ברוך הוא, לא בגלל שאני רוצה קשר איתו, אלא בגלל שאני רוצה כרגע שהוא יפתור לי איזה בעיה, יש לי בעיה קטנה, יש לי בעיה גדולה, אני רוצה שהשם יפתור לי את הבעיה. אז באמת תפילה כזאת, אם העניין בתפילה הוא רק שהקדוש ברוך הוא יפתור לי את הבעיות, ואותו דבר גם בזוגיות, אם אני רק צריך שאשתי תמלא לי את הצרכים, אין לי מישהו אחר שיכין לי קפה, או שיכין לי סנדוויץ', או שישטוף את הבית, או שכל צורך אחר שאני אעשה, אז זה באמת זה דבר פגום. אבל אם אני יודע שכל בקשת הצרכים הזאת, היא בעצם רק איזה סוג של תירוץ, בשביל לפנות לקדוש ברוך הוא, זה רק זה שאני צריך משהו, זה בגלל שהקדוש ברוך הוא רוצה לעודד אותי לפנות אליו, שהקדוש ברוך הוא רוצה לשמוע את הקול שלי, אז ממילא, זו תפילה כזאת, זה ביטוי הכי יפה לאהבה הדדית, שיש בין עם ישראל לבין הקדוש ברוך הוא. ואותו דבר גם בזוגיות, זה דבר שכל אחד יכול לחשוב, כשאני מבקש משהו מאשתי, למה אני מבקש את זה ממנה? האם בסופו של דבר מה שאני צריך זה רק מילוי הצורך שלי? יכול להיות שמישהו אחר היה ממלא את הצורך הזה וגמרנו, או שבעצם כל בקשה היא רק תירוץ, היא תירוץ לקשר, היא תירוץ לקרבה, היא ביטוי לאהבה. איך אפשר לקרוא לאהבה כזאת? אז אנחנו יודעים שבפרקי אבות כתוב שיש שני סוגים של אהבה. יש אהבה שהיא אהבה שהיא תלויה בדבר, ואז כאשר בטל דבר בטל אהבה. ויש אהבה שהיא לא תלויה בדבר, אהבה שהיא לא בטלה לעולם. ממילא, אם אני אוהב את אשתי, או אשתי אוהבת אותי, לא משנה, אם מישהו, בן זוג אוהב את בת הזוג שלו, רק מתוך האינטרס הזה, שאשתי ממלאת את הצרכים שלי, והיא גם אוהבת אותי כי אני ממלא את הצרכים שלה. אז יש לנו פה מקרה קלאסי של אהבה שהיא תלויה בדבר. ומה קורה לאהבה שתלויה בדבר? בטל דבר, בטלה אהבה. יום אחד הצרכים שלנו אולי השתנו, האינטרסים שלנו אולי השתנו, יום אחד אולי אני לא אוכל למלא את כל הצרכים של אשתי, אולי גם היא לא תוכל למלא את כל הצרכים שלי. מה יקרה בכזה מקרה? אם כל הקשר בינינו, אם כל האהבה בינינו, היא מבוססת רק על הנקודה הזאת של המילוי הצרכים, אז זהו, יום אחד זה יתבטל, והניסויים עלולים להתפרק. אבל אם כל בקשה היא בעצם היא רק תירוץ לקשר, היא רק
תירוץ לביטוי לחיבה ולאהבה שיש, ממילא זאת אהבה שלא תביעה בדבר. העיקר כאן זה אהבה. העיקר כאן זה לא הבקשה שאני מבקש, זה לא הצורך שאני צריך. העיקר כאן זה התקשורת בינינו. אז ממילא אהבה כזאת, זה אהבה שהיא לא בטלה לעולם. למה? מה קורה באהבה כזאת? כמו שברש"י שקראנו. מה זאת אומרת שאני מבקש הכל רק ממנה, והיא מבקשת רק ממני? אנחנו מרגישים שאין שום דבר חוץ מאיתנו. כמו שעם ישראל ביחס להשם מרגיש, אני מרגיש, השם אומר, אין לי אף אחד חוץ מכם, אני מצווה רק לכם. אנחנו אומרים להשם, גם אנחנו אין לנו אף אחד חוץ ממך. אנחנו מבקשים אך ורק ממך. מה התחושה שיש לנו? התחושה שיש בעולם רק אותנו. את השם יתברך ואותנו. אותו דבר גם בין בני זוג, אם הם מרגישים שאני, האיש מרגיש שאני צריך אך ורק את אשתי. כל צורך, כל דבר שאני צריך, אני צריך אך ורק מאשתי. והיא מרגישה אותו דבר כלפי האיש, אז ממילא היא מרגישה שאין אף אחד אחר בחיים, וממילא יש לנו פה 100% אהבה ו100% קשר. לפי ספר יצירה, החוש של חודש אילול, של חודש אילול זה החוש של הניצוח. מה זה ניצוח? ניצוח מלשון, ניצוח על המלאכה, לנצח על מלאכת בית השם. זה כתוב ניצוח, כתוב שעשייה, כתוב תיקון, יש כל מיני גרסאות לחוש הזה, אבל ניצוח בעצם זה לנצח על המלאכה, זה לנצח על כל עשייה, על כל תיקון, על כל דבר מהסוג הזה. איפה חוש הניצוח בא לידי ביטוי בבקשות ההדדיות? זה שאני יכול לבקש משהו בצורה שהיא צורה שמכבדת, ולא רק מכבדת, בצורה שבאמת מבטאת את זה שאני אוהב, שכשאני מבקש משהו מאשתי זה לא יראה כאיזה סוג של נצלנות, שאני רק רוצה את הצורך שלי, אלא זה באמת יראה כמה אני אוהב אותה, כמה אני מתמקד בה, שהיא העיקר מבחינתי, ורק ממנה אני יכול לבקש. ובאמת בספר שכינה ביניהם, יש פרק חשוב מאוד, שהוא נקרא דברי אהבה וחסד, ששם בפרק הזה דברי אהבה וחסד, אז הרב מסביר איך יש כל מיני סוגים של דיבורים בין איש לאישה. והדיבור שהרב שם שם בספירת הנצח, אז זה היכולת שאני יכול לבקש, לבקש בקשה מתוך ניצוח על המלאכה. הרבה פעמים זה גם איזה חלוקת תפקידים. אני מציע שאולי את, אני יודע, תארכי את השולחן תוך כדי שאני חותך סלט, או משהו מהסוג הזה. איפה באמת הניצוח הזה מופיע בתנ"ך? זה הפסוק שאמרנו קודם, לנצח על מלאכת בית השם. ועל הפסוק שלנו, זה הדבר מעניין, שרש"י אומר על הפסוק, דווקא של חודש אלול, הפסוק, אני לדודי, דודי לי ואני לא, זה שהשם מבקש רק מאיתנו. על אני לדודי ודודי לי, רש"י אומר שזו תשובה שעם ישראל עונה לבקשה של הגויים להשתתף בבניין בית המקדש. באים הגויים לעם ישראל, ככה רש"י מסביר את הפסוק אני לדודי. הוא אומר שבאים הגויים לעם ישראל ואומרים לו, בואו נבנה אתכם את בית המקדש, בואו נעזור לכם. אנחנו אומרים, לא, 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 לא. אני לדודי, רק אני בונה את בית המקדש. כמו איך כתוב, לא לכם ולנו לבנות בית לאלוקנו. ככה פסוק מעזרה שמתאר את הבנייה של בית המקדש השני. לא, בית המקדש זה משהו אישי ביני לבין הקדוש ברוך הוא, אך ורק אני עושה את הדבר הזה. אני היחיד שמשתתף בזה. כשבני זוג מרגישים שכל מלאכה, כל פעולה, כל טובה, כל עשייה ביניהם, זה חלק מהבניין הבית הפרטי שלהם, בית המקדש הפרטי שלהם. בית מקדש מעט ששם יש את ההשראה של השכינה ביניהם, אז ממילא יש דרישה שאני רוצה את זה אך ורק ממך, אנחנו רוצים שזה משהו משותף, אנחנו לא רוצים לשתף עוד אנשים בדבר הזה. פה במאמר מוסגר באמת אפשר גם לעודד את כל העניין של העבודה העברית. מה זה עבודה עברית? אתה לפעמים שומע אנשים שמסבירים לך למה גוי יכול לעשות משהו יותר טוב. אבל גם אם גוי יכול לעשות משהו יותר טוב ממני אולי, והוא יותר זול ממני, או מאח שלי וכדומה, אם אני באמת אוהב יהודי ואני רוצה, כמו בית המקדש, יכול להיות שהגויים שמציעים לעם ישראל לבנות את בית המקדש, אולי הם בנאים דגולים ומוצלחים מאוד, ואולי הם יכולים לבנות טוב את בית המקדש. אבל בית המקדש זה משהו שמבטא אהבה בינינו לבין השם. אנחנו לא רוצים להכניס עוד מישהו לתוך המיטה הזאת. אותו דבר בכל עניין, במיוחד בארץ ישראל, העבודה העברית זה הידור מיוחד לארץ ישראל, זה אותו דבר גם בכל מה שקשור לבניין ארץ ישראל, מתוך אותה אהבה לארץ ישראל, ואהבה באמת להשם יתברך, ואהבה לכל יהודי, אז זה בדיוק המקום להתחזק שכל דבר שעושים,
שיהיה אך ורק על תארת העבודה העברית, מתוך הרבה הרבה אהבה, שזה פסוק גם על ארץ ישראל, יבעלוך בנייך, נקרא את זה עוד מעט, באחת מהפטרות הנחמה. הביטוי הזה שאת כל הצרכים אני תובע רק מהשם, ושם תובע הכל מאיתנו, הביטוי הזה תביעה, זה ביטוי שחזל משתמשים בו במיוחד לתשמיש, ליחסי אישות בין בני הזוג, שזה זה הקשר האישי, הקשר הכי הכי חביב שיש בני זוג, שבמקום הזה באמת לא שייך כמובן, שזה המקום שבו יש אך ורק בלעדיות, שזה המקום שבו האיש מתמסר אך ורק לאשתו, בלי לחשוב על אף אחד אחר, והאישה מתמסרת אך ורק לאיש שלה, בלי לחשוב על אף אחד אחר. וכאן כל מה שדיברנו עד עכשיו, אז דיברנו על הרבה צרכים אחרים, על הרבה בקשות, אבל עיקר הבקשה, עיקר התביעה, זה גם הלשון, הלשון בחזל של תביעה, זה בנקודה הזאת. כמו שאמרנו קודם על ההבדל בין הגאולה של מצרים, לגאולה של העתידה בעזרת השם. אז מה זה דודי לי ואני לא? דודי לי זה שיש התעוררות אצל האיש, האיש הוא תובע את אשתו, והאישה כל כך שמחה שהאיש מגיע אליה, שהאיש תובע אותה, עד שזה מעורר אצלה בחזרה, ואני לא. זאת אומרת, יש התעוררות של האיש, וההתעוררות שלו, זה שהוא מתעורר, זה מדליק אותה, זה מעורר אותה בחזרה אליו. זה ההתעוררות של דודי לי ואני לא. מה זה חודש אלול, אני לדודי ודודי לי? אני לדודי, זה אומר שיש איזו התעוררות גדולה מצד האישה. התביעה של האישה היא, כתוב שאישה היא לא טובעת בפה, שאצל האישה זה תביעה יותר פנימית, זה סוג של תשוקה. אבל זה שהאיש מרגיש שאצל אשתו יש איזו תשוקה, שיש אצל אשתו איזו התעוררות, ההתעוררות של אשתו היא מעוררת אותו, זה נקרא אישה מזרת תחילה. ושוב, זה לא, הייתי יכול להסתכל על זה אחרת, שדודי לי, יש איזו התעוררות אצל האיש, והאישה מסכימה, טוב, בסדר, יש לך איזה צורך, אני אתן לך. ואותו דבר יכול להיות אותו, שהאיש גם מרגיש שאצל אשתו יש לה איזו התעוררות, הוא אגיד, בסדר, אז אני, יש לשון שבחזל, שזה כמו פריעת חוב. לא מדובר כאן רק שאני עכשיו עושה לה טובה, או שהיא עושה לי טובה, שיש פה איזה פריעת חוב, להפך. כל הביטוי הזה, הדודי לי ואני לא, אני לדודי ודודי לי, כל הביטוי הזה, הוא מסביר שברגע שיש איזו תביעה, התעוררות של תביעה מצד של אחד מבני הזוג, אז באופן ישיר אותה התעוררות מעוררת התעוררות מהצד השני. זאת אומרת, התעוררות ממש, שזה ככה כמו שאנחנו רוצים באמת מהקדוש ברוך הוא, כשהקדוש ברוך הוא גאל אותנו ממצרים, אז ברגע שהיה מושכני, הוא גאל אותנו, אז אחרי זה נהיה אחריך נרוץ, אנחנו רצנו אחריו במדבר, הלכנו אחריו, התמסרנו אליו. ואותו דבר גם בחודש אלול, אנחנו בחודש אלול מתעוררת אצלנו תשוקה אדירה אל הקדוש ברוך, ואנחנו תובעים כביכול, אולי לא תובעים בפה, אבל תובעים את הקדוש ברוך, רוצים להתקרב להשם, וזה מעורר חזרה, זה לא שהקדוש ברוך הוא מסכים לנו, אלא זה מעורר חזרה אצל הקדוש ברוך, בדיוק זה הביטויים האלה שאדמור הזה כן משתמש בהם, יש התערות הדלתת, התערות הדלילה, יש התעוררות מלמטה, והתעוררות מלמטה היא מעוררת את ההתעוררות מלמעלה, ולצד השני, יש התעוררות מלמעלה שהיא מעוררת את ההתעוררות מלמטה. בקשר בכלל לתביעה, אז יש כלל שחזל קבעו שהאיש הוא תובע בפה, אבל אישה היא תובעת בלב. עד כדי כך שכתוב שיש איזה סוג של חוצפה, אם אישה תובעת את בעלה לתשמיש בפה, אז יש בזה אפילו איזה צד של חוצפה. זאת אומרת, הרבה פעמים יש איזה תביעה כזאת, כביכול מצד האישה, שהאישה היא רוצה להיות ביחד. אבל אצל האיש, התביעה הזאת היא מאוד גלויה. זה דבר מאוד, מאוד בולט, מאוד גלוי, הוא גם יכול לבוא ולהגיד את זה בראש גלי. אצל האישה, זה הרבה פעמים בזה סוג של רמז. כתוב שאיך אישה טובה, שהיא באה, היא באה, מנסה לרצות אותו, מנסה ככה לרמוז לו, תשים לב, אני רוצה, אני בעניין, מנסה לרמוז. כמובן כדאי שהוא ירמז, ולפעמים יכול להיות שיש לזה מין תשוקת הלב, עד כדי כך שיש התעוררות אצל האיש, והוא בכלל לא יודע שההתעוררות שיש אצלו, זה בגלל אותה התעוררות פנימית שיש אצל אשתו. זאת אומרת שהוא חושב שהוא כרגע מתעורר מעצמו, והוא לא יודע שההתעוררות שלו כרגע היא בגלל אותה התעוררות של אשתו. יחד עם זה חזל, אנחנו יודעים שבכל כלל יש יוצא מן הכלל,
ויש לנו דוגמה, דוגמה בתורה שמישהי טובעת בפה. על מי זה? זה כתוב על לאה. לאה, אחרי הסיפור עם הדודאים, שראובן מצא דודאים, ורחל רצתה את הדודאים שהיו אצל לאה, אז הם החליפו את הסדר, ואז באותו ערב יעקב מגיע, לאה אומרת לו, טובעת בפה, זה ממש דבר שכתוב שלא עושים, אומרת לו, אליי תבוא. כך היא אומרת. וחזל אומרים שבזכות הדבר הזה היא זכתה לישכר, שישכר, אנחנו יודעים שזה לימוד תורה, ישכר חמור גרם, מבני ישכר יודעי בינה לעתים, הסוד הזה של ישכר הוא דווקא, חזל אומרים דווקא בזכות אותה התביעה, בזכות האני לדודי הזה, זה היה התעוררות מלמטה, האני לדודי שלה שפעל את ה... ודודי לי של יעקב. יש פסוק נוסף, אם אני לדודי בשיר השירים, זה אני לדודי ועליי תשוקתו. זאת אומרת, זה בדיוק פסוק שמבטא את זה, שיש התעוררות לפעמים מצד האישה, שאותה התעוררות היא מעוררת תשוקה אצל איש, בלי שהוא מודע לזה, שההתעוררות הזאת היא כתוצאה מההתעוררות של אשתו. ודווקא ככל שההתעוררות של האישה היא התעוררות שצנועה יותר, אז היא כתוב שהיא עולה יותר גבוה, והיא... עד כמה שההתעוררות של האישה היא יותר נעלמת, יותר נסתרת ויותר צנועה, אז ההתעוררות והתביעה מצד האיש היא יותר גלויה, היא מגיעה משורש יותר גדול, משורש יותר גבוה. אז בעזרת השם שנזכה, אם ירצה השם, לחודש אלול שמח, חודש אלול של התחדשות בקשר בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, וגם כמובן לחודש אלול שעם המון המון התחדשות, בזוגיות, שנזכה להתמסר לגמרי להשם, שהשם יתמסר לגמרי אלינו, ושכל איש ואישה יתמסרו אחד לשני לגמרי, חיים לחיים, שבשורות טובות, שבת שלום, כתיבה וחתימה טובה, לשנה טובה ומתוקה.